שלום, אני אמיר ניר, ובואו נצייר משהו בצבעי מים. היום אנחנו מתחילים סדרה של ציורים של טבע דומה בצבעי מים. נתחיל עם טבע דומה מאוד פשוט, ונתקדם בסדרה שלנו על מנת ליצור רצף של התקדמות מהפשוט אל המורכב בצבעי מים. אז יש לי כאן רישום שהכנתי כבר של הטבע הדומם שלנו, לחסוך זמן מבחינת זה, כי זה מאוד פשוט. נדבר יום אחד על רישום בצורה נפרדת, אבל בואו נתחיל את הרישום בראש ראשוני ונתפתח עם הציור. ראש, מה שאני משתדל, כמו השם שלו, זה שטיפה, שזה בעצם מה שאנחנו רוצים, זה לתת איזשהו רעיון ראשוני של הצבעוניות שיש לנו. אנחנו מתחילים מהבהיר, אנחנו לא מתחילים מהכהה, אנחנו מתחילים מהבהיר, על מנת לקבל שקיפות של הצבע ולראות את הנייר מאחורי הצבע שלנו. זה משהו שהוא מאוד חשוב. ככל שהצבע מתייבש יותר, ככה הוא נהיה יותר בהיר. זה גם משהו שאנחנו רוצים לחשוב עליו כשאנחנו מניחים את הצבע ובודקים איזושהי קהות שלו מבחינת ההתפתחות. פה אני שמתי איזשהו כתם, יש לי שם צל. יש לי כתום ושמתי כחול בשביל לתת איזושהי התרחשות מעניינת, שאחר כך נחזור ונטפל בצל הזה, אבל בשלב הזה איזשהו רמז למשהו שיהיה כאן. בצבעי מים מאוד חשוב למזג את הדברים, שיהיה חיבור, שלא יהיה משהו שעושה הפרדות. לכן אנחנו משתדלים לעבוד בצורה כזאת שדברים יתחברו. כאן יש לי את הכדור הלבן שיש בו הרבה אור, או איזשהו מוקד של בהירות שאני רוצה לשמור עליה. ואני עובד בצורה כזאת לשמור על העניין הזה. עכשיו הציור הוא לא מכני, אלא יש תנועה תוך כדי הציור. אני פשוט רוצה לצייר את הציור ולא לתכנן יותר מדי תוכניות של צבע כזה וצבע כזה וצבע כזה, אלא להגיב למה שאני רואה. אז הנה חיבור, פה שיהיה חיבור. ברגע שזה עדיין רטוב, יש לנו אפשרות לחבר. ברגע שהצבע יבש, הוא כבר לא מתחבר. אחד הדברים שאנחנו רוצים לשים לב אליהם במהלך הציור, זה לכל מיני תיקונים. הרבה פעמים אנחנו נתקלים פתאום אנחנו רואים שעשינו איזה משהו, ואנחנו רוצים להזדרז ולתקן, אז תשתדלו את התיקונים לדחות אותם באיזשהו אופן, כי הרבה פעמים אם אנחנו מתקנים, אנחנו רק הורסים. והרבה פעמים תזכרו, הטעות שלנו היא לטובתנו, זה לא משהו שהוא יותר מדי פוגע בציור. עשיתם טעות, אז תחיו איתה באיזשהו אופן, ותראו שהיא הרבה פעמים הופכת לכם את הציור ליותר מעניין. אפילו שאני שם פה צבע כהה באופן יחסי. דרך אגב, אם אתם רוצים להוריד, אז עוד בשלב הזה שזה רטוב, אפשר עם המכחול שהוא בלי צבע, אבל עם קצת הוא רטוב. אני ככה סופג את האור, מוציא אותו, ובצורה כזאת אני מחזיר חזרה אור, במידה ורציתי שיהיה לי אור ופספסתי את הנקודה הזאת. אז זה לשים לב מה אנחנו עושים. הנה פה יש לי את החיבור הזה שדיברתי עליו, שאני מחבר את שני הצבעים, רטוב ורטוב התחברו. זה משחק מאוד יפה שאתם רוצים
להתאמן ולהגיע לתוצאות האלה. בכלל, בצבעי מים, אתם תעשו הרבה טעויות עד שתגיעו למה שאתם רוצים, אבל אין קיצורי דרך בעניין הזה. פה ממש החיבור הזה, זה משהו שאני רוצה אותו. גם אנחנו רוצים לזכור שבציור זה מקום של צל, אז אין הפרדה ברורה בין הנושא לבין הרקע שלו, בין הגוף לבין הצל שהוא מטיל. אז כל ההפרדה היא צריכה להיות כאן, שיש לי את התפוח הירוק שהוא בא קדימה, והכלי שהוא הולך מאחור, אז יש לי קו חד כאן, פה יש לי בין התפוח הזה לבין האור הלבן שיש לי כאן על הכדור, אז יש לי קו חד. פה אני לא רוצה שיהיה לי קו חד, פה אני רוצה שתהיה לי את ההפרדה. לך כאן אל הבקבוק, שוב נשמור פה על המפגש הזה. גם יש לי כל מיני חורים לבנים, אחר כך בשכבה השנייה אפשר לעלות עליהם ולסגור את זה, ולא צריך יותר מדי לדאוג לעניין. שוב, אם יש לי יותר מדי צבע בצורה כזאת, אני בא עם המכחול ואני מוציא את הצבע, סופג אותו בצורה כזאת. לא צריך עם נייר לספוג את הצבע, זה הרבה פחות יפה. פה שיש מה שאנחנו קוראים קרוביות, שצבע נכנס לצבע ויוצר לנו איזושהי תחושה של הקו מתאר של קרובית, קוראים לזה קרובית. אז פה אני אחר כך עולה עם השכבה השנייה עם כהה, זה ייעלם. וגם יש כאן תוצאות מאוד יפות, שהרבה פעמים אנחנו רוצים להשאיר אותם ולשמור עליהם בצורה כזאת. פה יש לי מאחורה את ההשתקפות של הבד, זה עושה איזשהו סוג של ירוק מעניין על הבקבוק, אז ניתן אותו, שייתן פה איזה משהו מעניין. פה יש לי אור שבא מהמנורה שאני רוצה לשמור עליו לבן, אבל וגם פה יש לי איזה נקודה לבנה, וכל השאר ממש אפשר לצבוע את זה. עכשיו, מה שאני עושה הרבה פעמים, אני שם צבע ואני עכשיו בא עם מים ופשוט שהמים ייקחו את הצבע ויפזרו אותו. זאת אומרת, לא מוסיף עוד צבע, בשביל לשמור שוב על העניין הזה של השקיפות. כמו שאמרנו כאן, אנחנו רוצים, זה טיפונת חום, הצל הזה של החום ירקרק, הצל של הבד הכתום, אז זה, ואני רוצה שהוא יתחבר עם הצבע הירוק של התפוח. נשים עוד קצת רקע כתום, ובזה בעצם אנחנו רוצים לסיים את השלב הראשון של את הראש הראשוני של הציור. כרגע אין שום צורך לצבוע יותר מדי, לא נראה מה נעשה פה אחר כך, זה עוד לא ברור לי, זה קטע, הקומפוזיציה היא סגור, סליחה, היא דחוסה לצד שמאל, ופה יש לנו קצת יותר אוויר, אז אפשר בשלב הזה להשאיר את זה לבן ונראה מה קורה. ניתן פה על הכדור הלבן. צל של לבן הוא בדרך כלל כחול, אנחנו רוצים לזכור את הנקודה הזאת, זה צבע כחול, צל של לבן, השלג למשל, שאנחנו עושים שלג, אז הרבה פעמים אנחנו מציירים אותו בכחול, בסוג של סגולים. פה אני רוצה שיהיו לי כמה נגיעות שהן מתמזגות, כן? הכהים האלה שהתכנסו פנימה לתוך לתוך הכתם הרטוב הקודם. לנצל את זה, כן? לקבל איזושהי התרחשויות בצורה הזאת. אז מה שיש לנו כאן, יש לנו כאן מסה גדולה של אור, יש לנו פה פינה של אור, קצת אור, ויש לנו כאן אור, ובעצם הראש הראשוני שלנו, רק נספוג את זה קצת, שיהיה התייבשות יותר מהירה. אם אנחנו לא סופגים את הדמעות האלה,
אז הן חוזרות חזרה ויוצרות לנו צורה, אז אנחנו רוצים דווקא לפעמים שהדברים האלה, אם הם נשארים אחר כך בציור, הם מאוד יפים, כן? אם לא, אז זה מתחיל לטפס וליצור לנו צורות שאנחנו לא בהכרח רוצים אותם. אז זה השלב הראשון של הציור, הווש הראשוני, ככה אנחנו רוצים לעשות אותו. גם שישמתי פה יותר מצבע אחד בתוך הצורות, זה עדיין בשכבה אחת. זאת הכוונה, ועל זה נעלה עוד מעט עם שכבות נוספות, ברגע שזה יהיה יבש לחלוטין. זה מה שאנחנו רוצים, מה שנקרא באנגלית bone dry, יובש עצמות.